נראה לי עוד איזה 200 מעטפות, וסיימנו. מה קורה, ידידה שלי? אני חשבתי על על הנשיקה ועל זה שברחתי. עזבי, דריה, באמת, כל בסדר, את לא צריכה... תני לי. פשוט... מאז שפגשתי אותך, הכל כל כך... מבולבל. אבל דבר אחד אני ממש בטוחה בו, אני... את גורמת לי להרגיש כמו שלא הרגשתי בחיים. אני לא הרגשתי ככה לאף בחור שיצאתי איתו. בטח שלא לאף אחת. אוקיי. אני שמחה שנשקת אותי. אני מצטערת שברחתי פשוט. פשוט נבהלתי. אני בעצמי לא יודעת מה זה אומר. את פשוט... את יודעת מי את, ואת שלמה עם עצמך, ו... אני מקנאה בך שזה כל כך פשוט לך. זה ממש לא פשוט. באמת. לקח לי כל כך הרבה זמן להרגיש טוב עם מי שאני, בלי להתנצל כל היום. אז את חושבת שזה מה שאני? לסבית. אני חושבת שאת... את פשוט מרגישה משהו לבן אדם. הוא במקרה אני, ואני במקרה בת. אבל מה זה אומר עליי? זה אומר עלייך שהלב שלך פתוח. את כנה עם עצמך, ועם מה שאת מרגישה, את לא מפחדת להעז ולחקור. מהממת. Wonder Girl.